אז נכון שעברת המון, ולא תמיד אפשר לעכל או להשלים עם הכל. לפעמים הצלקות מאתמול נשארות שם בפנים, וכל הרגשות האלה פשוט עצומים. ואז המחשבות מגיעות בלי התראה, למה זה מגיע לי? מה עשיתי לא בסדר? וההרגשה כל כך רעה, כולם כל כך שמחים, ורק אני סובל בחדר. אבל אל תיתן לרגש אותך לבלבל, לגרום לך לחשוב שאתה עצוב ומסכן. אתה עובר את הדרך המושלמת ביותר בשבילך, גם אם אתה ממש חושב שזה רע. לא תמיד את הכל מבינים, רק דבר אחד אני רוצה לך להבטיח: כל מה שאתה עובר תמיד הכי טוב בשבילך, כי הכל לטובה, ועד זה אלוקים בקרוב לך יוכיח. אבל אתה אז תחייך ותשמח, ותסמוך על השם ותגיד תודה. ותסמוך על השם ותגיד תודה. להשלים עם הכל, לפעמים הצלקות מאתמול נשארות שם בפנים, וכל הרגשות האלה פשוט עצומים. ואז המחשבות מגיעות בלי התראה, למה זה מגיע לי? מה עשיתי לא בסדר? וההרגשה כל כך רעה, כולם כל כך שמחים, ורק אני סובל בחדר. אבל אל תיתן לרגש אותך לבלבל, לגרום לך לחשוב שאתה עצוב ומסכן. אתה עובר את הדרך המושלמת ביותר בשבילך, גם אם אתה ממש חושב שזה רע. לא תמיד את הכל מבינים, רק דבר אחד אני רוצה לך להבטיח: כל מה שאתה עובר תמיד הכי טוב בשבילך, כי הכל לטובה, ועד זה אלוקים בקרוב לך יוכיח. אבל אתה אז תחייך ותשמח, ותסמוך על השם ותגיד תודה. ותסמוך על השם ותגיד תודה.